יאללה יאללה, מבטיחה לכם לא תשמעו ממני מילה. מילה. ראית איך הוא שינה? ראית? שילמתי גם את הלפני, תכף תשמע את עצמך, אתה... מה פתאום? אולי בטיול הבא, לגיא. כן, אה? כן, אבל בתוך הארבעה ימים שיש לנו, לפני הצגה ואחרי... מה הדבר הזה? אני חושבת שאפשר לכבד את זה. מה זה? רוצה להטיף? מה זה? אוי לא,